שלום, אני עמרי קרן לפידות מהאחים יוגנד בתל אביב, וכמו כל שבוע, גם השבוע, יום חמישי ב-10 בבוקר, חדשות הצילום, כל מה שחדש בעולם הצילום. השבוע אין לנו המון עדכונים, אבל אנחנו מעלים חדשות כל שבוע, ואנחנו נעדכן על מה שיש. ובנוסף לעדכונים מעולם, יש לנו גם כמה עדכונים מהחנות, אז בואו נתחיל. אז בחנות אנחנו מתכוננים לשני ימי C שהתרחשו כאן ממש בסוף החודש. ב-21.12.2021, תאריך שקל לזכור, התרחש כאן הסוני דיי, המסירה של מצלמות הסוני A7 מרק 4 הראשונות בישראל, לפחות הראשונות מיבואן רשמי, מה שנקרא עם אבא, עם בית כמו שצריך, ומי שיתמוך בכם או בכן, במקרה שתהיה איזושהי תקלה. אז זה הולך לקרות כאן ב-21.12.21, ולא רק מסירה של מצלמות יהיה כאן, כי אנחנו ביוגנד לא רק מעבירים קופסאות, מה שנקרא, יהיה כאן גם יום שלם של תוכן עם הרצאות, עם הדגמות, ועם מבצעים נוספים, לכל קהל סוני בישראל. אז זה ב-21.12.2021, אני חושב שכבר אמרתי. ממש קצת אחר כך, ב-26 לדצמבר 2021, ממש כמה ימים אחר כך, תהיה לנו כאן המחירה של סיכום השנה, היוגן סייל, מה שפעם נקרא הגראז' סייל, ים של ציוד שאנחנו פשוט לא רוצים לספור בספירת המלאי, אז בואו, קחו אותו, יהיו מחירים מצוינים, ב-26 לדצמבר 2021. חוץ מזה, ה-EOS R3 הגיע אלינו לחנות, ממש לביקור קצר, כבר המצלמה הזאת תכף יוצאת ללקוח, וגם הסוני ZV-E10. נמצאת כאן במלאי, ואני לא סתם מדבר על שתי המצלמות האלה, על שתיהן אנחנו נדבר גם בחלק העולמי של מהדורת החדשות, ואולי זה הזמן לעבור אליו. אז קודם כל, לגבי ה-ZV-E10, מצלמת הוולוגינג בעלת חיישן הקרופ, ה-APS-C של סוני, יש לנו שני עדכונים, אחד חיובי ואחד אולי קצת פחות. אז נתחיל מהשלילי כדי לסיים בטעם טוב. סוני כרגע לא מאפשרת יותר להזמין את המצלמה הזאת בגלל מחסור השבבים העולמי, משבר השבבים. תהיה לנו עוד ידיעה שנוגעת אליו, וכמעט בכל מהדורה בזמן האחרון יש לנו ידיעה שנוגעת למשבר הזה שמשפיע באופן רוחבי על כל עולם הצילום. בכל אופן, ה-ZV-E10 יוצאת כרגע מהזמנות, יש אצלנו כמה מצלמות במלאי, מוזמנות ומוזמנים להזמין אותם. בחלק היותר טוב, המצלמה מקבלת עדכון קושחה חדש יחד עם ה-A7C, שתי מצלמות הכניסה לעולם הוולוגינג ויצירת התוכן ולעולם הפול פריים, ובעדכון הקרוב הם יקבלו עדכון למערכת הפוקוס, מעקב אחרי נושאים חדשים, בעלי חיים, כלי רכב וכו', גם בווידאו, מה שיהפוך את מערכת הפוקוס שלהן למערכת טובה עוד קצת יותר מכמה שהיא מצוינת כבר בשלב זה. ואם כבר משבר השבבים, הודעה מקנון אומרת שלחברה ייקח בערך 6 חודשים לספק את כל ההזמנות המוקדמות של ה-EOS R3. עכשיו, אני מראה את הקופסה הזאת והיא אצלנו במלאי לכאורה, אבל הקופסה הזאת כבר מכורה במחירה המוקדמת, וגם השלב הבא של המחירות הולך ונגמר. אז אם אתן רוצות או רוצים את המצלמה הזאת, זה הזמן להיכנס לאתר שלנו ולבצע הזמנה מוקדמת כדי שהיא תגיע אליכם ואליכן בהקדם. יש משבר עולמי ויש לחץ עולמי על המצלמה הזאת, זאת ועל כל המצלמות פחות או יותר, כל מי שהזמין או הזמין המצלמה בזמן האחרון, אני מניח שחוויתם את זה, לוקח זמן עד שהציוד מגיע, הרבה פעמים הוא מגיע בכמויות קטנות יותר ממה שאנחנו מזמינים אותו, ולכן מי שרוצה או רוצה את המצלמה בשלב המוקדם ביותר, צריך לבצע הזמנה מוקדמת. אני מניח שבהמשך השנה המצלמה תגיע אלינו גם לתצוגה וגם להשכרה, ונוכל לראות ולבחון אותה ולהכיר אותה קצת יותר טוב. בשלב זה יש לנו את הסקירה המוקדמת, היא תהיה או כאן או כאן, תלוי עם היוטיוב שלכם בעברית או באנגלית, שנעשתה על המצלמה ומה באמת כל הפירוט על מה שהמצלמה הזאת יודעת לעשות, לפחות על הנייר, וכמובן שהרשת מלאה במידע על ה-EOS R3. מידע חדש שמגיע לנו מהרשת לגמר, הוא מאתר DXO, אחת ממעבדות הבדיקה הוותיקות והטובות בעולם, שבוחנת חיישנים בצורה באמת יוצאת מן הכלל מאוד מאוד מדוקדקת. אני מודה שלפעמים אני מרגיש שלא כל כך מחוברת למציאות, אבל בהחלט מחוברת לטבלאות ומבחנים, והקנון EOS R3 זוכה אצלם לציון לשווח, היא גם מספקת טווח דינמי מצוין, גם ברגישות הבסיס וגם ברגישויות גבוהות יותר, שם רוב האתרים בכלל לא בודקים. כמעט תמיד הבדיקה של טווח דינמי היא רק באיזו הנמוך ביותר ברגישות הבסיס, אז DXO בודקים גם ברגישויות גבוהות יותר, וזה מאוד רלוונטי למצלמה כזאת שמיועדת לצלם גם ואולי אפילו בעיקר ברגישויות גבוהות יותר מאיזו 100.
בנוסף, המצלמה קיבלה את הציון הגבוה ביותר אי פעם, במה שקשור לאיזו גבוה, צילום באיזו גבוה אצלה, מעל 4,000 פחות או יותר, אבל שוב, צריך להכיר את סכמת הציונים של האתר. בכל אופן, אני כמובן שם פה קישור, ואתן מוזמנות ומוזמנים ללכת ולקרוא באמת סקירה מאוד מעמיקה, מאוד טכנית, אני מזהיר כבר עכשיו, יותר טכנית אפילו ממה שאני נוהג לקרוא בזמני הפנוי, אבל ציון מאוד מאוד גבוה למצלמה הזאת, מה שממצב אותה במקום טוב מאוד בתחרות עם שתי מצלמות הדגל הנוספות בשוק, הניקון Z9 והסוני A1, שתיהן עם רזולוציה גבוהה יותר, ואני מניח שבגלל זה עלולות לקבל ציון נמוך יותר במה שקשור לרגישות, לפחות לפי הבדיקה של DxO. וכאן אולי המקום להזכיר שלמרות שכולנו יודעות ויודעים לומר שעם רזולוציה גבוהה יותר באים ביצועים טובים פחות באיזו גבוה, זה לא בהכרח נכון, בטח לא בסטילס, שם אפשר לעשות דאון סמפל לתמונות אחרי ניקוי רעשים, וזה מודגם בסרטון קצת ישן שלנו שעשינו, אפשר לראות אותו כאן או כאן, זה מודגם על מצלמות סוני, אבל האמת הזאת נכונה לכל השוק. בתחום הווידאו, ככל שיש פחות פיקסלים, אז כן, ככל הנראה, הרגישות תהיה טובה יותר, והסוני A7S היא אולי ההוכחה הטובה ביותר לזה, גם ה-A7S1, גם ה-2 וגם ה-3 האחרונה, וזה בעיקר בגלל שהמצלמה לא נדרשת לדאון סמפל בתוך המצלמה, ואין עליה את המסה הזאת של העיבוד, יכולה להתרכז בעיבוד שקשור לרעשים, ומקבלת פחות יחס רעש לאות, מה שנקרא. גם על הדחיסה הזאת, יש לנו סרטון, אתם מוזמנות ומוזמנים לבדוק אותו, ובכלל, אולי זה הזמן להירשם לערוץ שלנו לקבל את כל הסרטונים אליכם, ולכן ברגע שהם יוצאים יש לנו כאן מגוון עצום של תוכן, לדעתי המגוון הגדול ביותר בשפה העברית, אז מוזמנות ומוזמנים להירשם. וזה הכל הפעם, חדשות הצילום, כל שבוע, יום חמישי ב-10 בבוקר, אני אומרי קרן לפידות מהאחים יוגן בתל אביב, שיהיה לנו סוף שבוע נעים ולהתראות.